אי אפשר לאהוב את ארץ ישראל, להילחם עליה, לבנות אותה ולפתחה, בלי שנבין ששורש הכל נעוץ בספר הספרים. במלאת 14 שנים להירצחו של אלוף השר רחבעם זאבי, הציבור מוזמן להשתתף בטקס ההזכרה הממלכתי בהר הרצל, במעמד נשיא המדינה וראש הממשלה, יום שלישי, למד בתשרי 13 באוקטובר, בשעה 3 אחר הצהריים. המועצה הציבורית להנצחת זכרו של רחבעם זאבי במשרד ראש הממשלה.